אנחנו הנוצרים רואים את ההיסטוריה של האנושות. נצח נצחים הוא השקפת עולם קדושה, שממוקדת בישראל ובכנסייה. לא היסטוריה פוליטית, ולא היסטוריה של חיים, ולא זה. קבר, ההיסטוריה גם לא היסטוריה גדולה, אלא היסטוריה זו, הסיפור שלו. ההיסטוריה הזו, במובן מסוים, מתפתחת סביב ישראל והנצרות. מחוץ למרכז הזה, כל המדינות והעמים הם דמויות משנה. ההיסטוריה הזו, המבנה שלה התבהר לראשונה בפרק 12 של בראשית, כאשר אלוהים אמר לאברהם שכל העמים בעולם יהיו קשורים אליך, כי אתה תקבל ברכה, וברוך יהיה המברך אותך. לכן כאשר ממשלת ביידן והריס לוחצת שוב, ושוב על ישראל להפסיק את האש, הם כבר עמדו במקום. כשאנחנו מדברים כך, זה לא רק בגלל עמדתנו, אלא ככל שאנחנו חוקרים את ההיסטוריה ואת התן. אך הגויים אינם מכירים, באמת. בעבר ובעתיד. כל תרבות אנושית קשורה לברכות של אברהם וצאצאיו. כל מי ששונא אותם מקולל. עליית האימפריה הפרסית הייתה בגלל הברכה של ישראל לשוב הביתה. האימפריה המצרית הייתה פעם מאוד משגשגת, כי באותו זמן היא קיבלה את דרי. כאשר הם קמו להכות את ישראל, פרעה וחייליו טבעו בים סוף. כל הבכורים של מצרים נהרגו. הציביליזציה המודרנית, יש לנו תפיסה מוטעית לגבי ההיסטוריה של אמריקה, אחרי המהפכה הצרפתית. תפיסת היסטוריה אתאיסטית. שקרי. השגשוג של אמריקה כמעצמה העליונה בעולם. לא בגלל. יש להם מה שנקרא מסורת פוריטנית, שהיא תוצאה, אבל תמיד בגללם. תמיכה. בישראל לא נאפה את היהודים. היהודים לא חסרים משפחות. יהודה גם הוא יהודי. אני אומר את זה כך. הכוונה היא כקבוצה, ישראל הוא בן של אלוהים. השגשוג של אמריקה הוא בגלל שהוא ברח את צאצאי אברהם. אפילו שמו של הנשיא לינקולן הוא אברהם לינקולן. טראמפ הוא אדם מעניין, כי בעידן הזה יש לחפש את הנשיאים השונים של אמריקה. הדעה האישית שלי היא שאין אף אחד שאוהב את ישראל יותר מטראמפ. הדברים האלה, כמו טראמפ, עשו כל כך הרבה מעשים נועזים. ומדהימים למען ישראל אני לא אפרט על כך. אבל אם ביידן והריס מהשמאל ישלטו בארצות הברית לאורך זמן, אמריקה בטוח תדרדר. אימפריית בריטניה, מתי ידעתך היא התחילה להתדרדר? זה קרה. אחרי שהם עשו דברים מגעילים במיוחד בישראל. אתם יכולים לבדוק את ההיסטוריה בעצמכם. אימפריה מתמוטטת בפתאומיות, אפילו בסוף. הונג קונג נלקחה מהם. לא רק זאת, למעשה גם המפלגה הקומוניסטית הסינית. סין היא בדיוק כך. התקופה המפוארת ביותר בהיסטוריה של הרפובליקה הסינית הייתה בשנות ה-30 המוקדמות, והאמצע, הפילוסופים, מכנים את זה כתקופת הזהב של הבורגנות הסינית. זה היה פשוט נפלא. העם היה חופשי, והכלכלה שגשגה. באותו הזמן, הייתה זו סין, ממשלת הרפובליקה הסינית. בעת קבלת היהודים בהמוניהם, מתי חיו הסינים? בצורה גרועה יותר?
זה היה כשמאו צטונג פעל ללא רחמים עם ערפאת. זה היה הזמן הכי עצוב בחיי העם הסיני במשך 5,000 שנה. ומתי הסינים התחילו לחיות קצת כמו בני אדם. זה היה בעידן דנג סיופינג ואדו ג'ינטאו. הקשרים הדיפלומטיים עם ישראל הגיעו לשיא חדש, עד ששתי המדינות נכנסו לתקופת ירח דבש. הטכנולוגיה הצבאית והמדעית של ישראל נכנסה בהמוניה לסין, והסינים גם השקיעו הרבה בישראל. לפני כמה שנים הייתי בישראל חודש. חשבתי שכשחזרתי, ראיתי את ואנג צ'ישן הולך לשם, מתנהג כמו ליצן, אבל לא משנה מה. אז זה היה סוג של קשרים אינטימיים בין סין לישראל. מתי הסינים שוב הפסיקו להיות בני אדם? זה היה תחת ממשלת שי ג'ינפינג. טרוריזם חסר בושה. סין שוב מאחרת. אנחנו רואים את ההיסטוריה כך, אבל זהו רמז היעיל ביותר. עדיין אותה אמירה. התנ"ך הוא באמת התנ"ך, שמברך אותך. אני מקלל את אלה, שמפריעים לך לברך בדלתיים סגורות. גם הנצרות כך. אחד המקומות הכי רעים בנצרות זה, שהם מתהדרים בכך שהם בני ישראל החדשים. הם חושבים שאם הם יגידו כמה מילים, רק האמונה בישוי שתרבץ אותם לדרגה גבוהה בישראל. אז איך האיגרת לרומים תוקפת את האנשים האלה? אתה לא יכול להתגאות בשברשים שלך. אם תתגאה בישראל, גם אתה תיכחד. כך גם ההיסטוריה של הנצרות. מתי אתה רואה את ישראל כאויב? במזרח התיכון, אהוב את אויביך. לך לדבר עם הישראלים ולהתפאר בהם. מתי תוקע את עצמך למוות? אני כאן. בישראל יש כמה אחים ואחיות טובים מאוד, או העובדים שלנו. בישראל. לאחר פרוץ מלחמת ערב ישראל, הם עשו עבודת מתנדבים שם רוב הזמן. הוא אמר שהנצרות המיינסטרימית בישראל גורמת לו להרגיש במיוחד דוחה. זה בדיוק אותם אנשים, מה שנקרא, נשארים בישראל ומעבירים את הנצרות לישראלים. כמה נוצרים, מרגישים קשר עם הישראלים, מדברים בלי הפסקה. אף אחד לא מעז לקרוא תיגר על הפלסטינים. העברת התודעה היא גם אהבה. היום בעצם יש מצב דומה. בשני הימים האחרונים אני מרגיש קצת סותר. כן, עכשיו אני רואה שהנצרות המיינסטרימית, מהמנהיגים ועד הקהילות, כאילו כולם מתחילים, מתקיפים את השחיתות של פריז, את הריקבון של פריז, אבל כמעט לא ראיתי כנסייה אחת קמה, אבל כאן בישראל יש התקפות. על הריגת הילדים בגולן. למה? כי אנחנו גם פחדנים, וגם ערמומיים. להפך. יש הרבה נוצרים טרוריסטים. אנחנו יכולים לשמוע שוב את אלוהים אומר, אני לא שומע את התפילות שלכם. היום ישעיהו פרק ראשון, השבת שלכם גם מגעילה אותי, כי הידיים שלכם מלאות דם. עשן ודמים. אם לא נבוא להאשים, לא להרוג את הילדים האלה. הרוצחים, הידיים שלנו מלאות בדם. לכן הנביא אומר, אתם צריכים לעשות מעשים טובים, לחפש צדק וללמוד, לעשות טוב. ההוראה הזו ברורה מאוד. לכן, לעמוד לצד ישראל, זו הבטחה הבסיסית שלנו. וזה גם הסטנדרט הבסיסי של עליות ומורדות בהיסטוריה האנושית.